היא מאוד טובה, הוא הגיע ממשחקי הדיונות. כמו שאתם רואים, הצורה לא יוצאת טוב, כי בטעות שנביא מפלסטיק את הצורה, אבל הכל טוב. העיקר שיש לנו סוכר. אומייגאד, איזה ביס. רוצה ביס? כן. יריה. אומייגאד. וואו. יואו. וואו. וואו, מה זה? מלא סוכר. וואי. אני החלטתי. מלא סוכר, תראה אותם לי. וואו, זה לא טעים. אבל זה מלא סוכר וזה טעים. וואי, זה בכלל לא טעים, אני. זה טעים. מה זה? מה זה? תראו. אני... 5 כפיות סוכר. עד שזה נמס, שמים אבקת אפייה. אחרי זה מהר שופכים למשטח. אוקיי? ואז משטחים עם צורה מברזל. לא צורה מפלסטיק, צורה מברזל. וזה מוכן. יש לנו משנה משחקי הדיונון? תראו איזה עוגיה. אני נדע איזה ביס. תראו איזה עוגיה מושלמת. עוגיה מושלמת. עוגיה ענקית אבל. איך לנו עוגיה ענקית במשחקי הדיונון? מה את אומרת על זה, עדי? עדי. באמת שאני לא יודעת. האמת שהיא לא יודעת, אנחנו עדיין נחשוב על זה ונחזור אליכם בהקדם האפשרי. זה סרטון ארוך. הנה, עכשיו אני אוכל את העוגיה. ניביס. נו, איך טעים? לא, פשוט טעם של סוכר. וואו. שזה עוגיה. וואו. ניתן ביס בצורה. ביס בצורה. איזה ביס. איזה ביס. וואו, איזה ביס. אימא'לה, איזה ביס. תראו איזה עוגיה מושלמת, ענקית. הכנו עוגיה במשחקי הדיוק. לא. בדיוק. הכנו עוגיה במשחקי הדיונון. מהמשחק של הצורות. וגם קוקומקו. ולכו תכינו את זה בבית, כדאי לכם לנסות את זה בבית. כדאי להם לנסות את זה בבית. טעים. כי זה עם המון סוכר. ולילדים זה יהיה ממש טעים, כי זה שטויות. עדי, תגידי שוב את המתכון. חמש כפיות סוכר. אוקיי. עד שזה נמס אבקת אפייה. אוקיי. מהר לערבב ולשים על המשטח. ואחרי זה מברזל לשטח. וצורה מברזל לשים על העוגיה. וזה מוכן. וואו, מושלם. אחרי זה להוציא את זה. אחר כך להוציא את זה, זה משנה מה, זה המתכון. לכו תכינו את זה בבית, אני אשים לכם בעוד הקישור של המתכון, ויאללה, ביי. צ'או. עכשיו נצ'חנו. הנה אמא שלי. סבתא. תראו, הנה. אני עכשיו בג'חנון. תראו את זה אני יפה. זה סרטון ארוך ואין מה להגיד צ'אט. תראו איזה צמחים, תראו איזה צמחים יש פה. תראו איזה יופי. איזה יופי. תראו איזה גם. איזה יופי. איזה יופי. נכון, יש פה כחול כזה. זה כמו רקע, נכון צ'אט? כמו רקע. תראו, זה כמו רקע. זה כמו רקע.
פה את העלים הירוקים. פה, הנה אלון. פה, הנה מול היער. הנה מול היער, תראו. הנה אותו הלבן. שאתם רואים. תראו. תראו. נדבר איתכם אחר כך. חזרתי אליכם. בואו נלך לאוטו של אמא. בואו נלך לאוטו. אתם שומעים את הקור? אתם שומעים את הקור מבחוץ? אתם שומעים? תראו איזה יופי. תראו איזה יופי. איזה יופי. יש פה שטח פרטי, כמו שאתם רואים. יש פה שטח פרטי, כמו שאתם רואים. שטח פרטי. הכניסה אסורה. אני בהלם, שכניסה בו אסורה, אני בהלם. שתאמינו לי או לא, תאמינו לי או לא, הכניסה הזו סגורה, צ'אט. הכניסה הזאת ממש סגורה. בתוך השטח הזה. אפשר כאילו לצאת ממנה, אתם כאילו מבינים צ'אט? הנה זה האוטו הלבן, אתם רואים? זה האוטו הלבן. יש פה עוד רכב. זה האוטו של אמא שלי, ותראו את כל הרכבים. תראו את כל הרכבים, תראו איזה יופי. יאללה, ביי. נתראה בתחילה הבאה. יאללה, ביי. אני כאן ימני, אני רוצה את הספורט. אוקיי, תראו. כדי שלנו לבלוג אני. כדי שלנו. הנה אני פה מנמשת, תראו אותה. איך היא מנמשת, הופה. מנמשת. טוב, אני היום הולך להתאמן. תכף אני תבוא אליי. וזהו. רגע. מה הכי טוב? רגע. חכו, רגע. הופה. אשים את הטלפון שלי. פונים צ'אט. תגיבו דבלי בתגובות צ'אט. איזה כיף נורא. זה היה ממש כיף. איזה חוויה צ'אט. חוויה מטורפת צ'אט. בואו נראה את עדי. בואו נראה צ'אט איפה עדי. רגע שנייה. הנה עדי, תראו. איך היא מנבשת. יופי, עדי, תסובבי, יופי. תנפשי, עדי, תנפשי, עדי, כל הכבוד, תנפשי. לא, עדי. לא, זה כיף, תמשיכי, זה ספורט, עדי. תמשיכי. תנפשי, יופי. תמשיכי, דעת, חזק, עדי. בכל הכוח. מה, כואב לך? לא נורא. אם כואב לך, לא נורא. העיקר הספורט, עדי. מאוד חשוב ספורט, עדי. ספורט בחיים, עדי. תמשיכי. תנפשי. חזק. הנה עדי. הנה אני יורדת. מה בא לך, עדי? הנה אני הולך איתה. ביי. יש פה ילדות, מה שאתם רואים? מה בא לך לעשות, עדי? את זה? יאללה. חכה בסבלנות. יש פה חברות של ילדים. צעירים. עדי מלכת למקום אחר, עדי.
עדי מלך למקום אחר, עדי. בואי עדי. מה בא לך לעשות? פה יאללה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 20. אלופה, כל הכבוד. פשוט אלופה, עדי רומנו. אלופה. יאללה, בואו איתי. בואו נעשה ספורט טיפה. בואו נעשה ספורט. העיקר זה הבנות. קצת ספורט בחיים, צ'אט. תבינו, קצת ספורט בחיים, צ'אט. וזה יזיק לנו, צ'אט. אנחנו עם ישראל חי, אנחנו לא מפחדים. עם איתנו, עם חזק. עם איתנו. עם איתנו. אנחנו חזקים, צ'אט. רגע. כאן אני מעלה את הגיל שלנו לבלוג. שון, אתה יודע ששלום בערבית? אוקיי. שלום זה בערבית. אוקיי. היי זה בעברית, אוקיי. מה את רוצה לעשות, עדי? מה את רוצה לעשות? יאללה, אני אחרייך. אני אחרייך. תגיבו W בצ'אט. אני רוצה לשמוע W בצ'אט. פה בתגובות. תספימו בבקשה עדי רומנו המלכה. לאן את רוצה ללכת? כבר תפסו. עדי, מה לכאן? טוב. את רוצה את זה? אני. איך על זה? להזיק קצת ספורט פה בחוף. תראו, זה ממש קרוב מול החוף. הנה עדי, עושה פה ספורט. עדי, יש לך להגיד על הבלוג? תגיד שלום. תגיד שלום לבלוג. שלום. אולי גם נעשה קצת כושר. מגלי. מה? יואו, לא יאומן, תראו את עדי. תראו את עדי, אימא'לה. אומייגאד. עדי, כל הכבוד לך, עדי. עכשיו תראי מה הוא נראה. זה יתפס לי רגע. עדי, תצלמי אותי רגע. שון, אתה יודע מה עושים? וזה? אתה יכול לצלם אותי? תראה מה עושים. אוקיי. אוי, זה קשה, אבל אני אראה לך. את יכולה לצלם אותי, עדי? זה קשה, אבל אני אראה לך עושים ככה. תביא. תצלם אותי. תצלם אותי. יכולה? 3, 2, 1, 2, 3, 4. שון, בוא תצלם אותי. רגע, 6, 7, 8, 9, 10. עכשיו תור עדי. יאללה, תצלם אותי. אוקיי. בואו נראה את עדי. בואו נראה איך עדי עושה ספורט. בואו נראה אותה. זה כמו אופניים ענקיות. נכון, צודקת. לגמרי. ממש לגמרי. וואלה, איזה ספורט את עושה, עדי. וואלה, לא רע בכלל, ספורט, לא נורא. לא נורא. עכשיו אני רגע.
בואו ננסה את זה. הופה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. W. כבר נפלתי. יש לכם שכל יותר ממני. בואו תראו אותי, איך עשית את זה מהר? אני לא רע, לא רע בכלל, אני עושה את זה מהר, אני... בואו נעשה ספורט. הכי חשוב שנעשה ספורט, מי שצריך תראו אותי. תראו אותי איזה יופי. איך אני אוכל, בואו. יואו, אימא'לי, אפשר להחליף איתך? כן. אוקיי. אני נשיא. וואו, עדי, כל הכבוד. נמשיכי, עוד. נמשיכי. אני חזק. זה אחורה? גם רעיון טוב, אוקיי. יופי. רגע. תראו איזה יופי. בסדר? יופי. בואו נשב קצת בחוף. נראה את עדי. תראו את עדי. הנה עדי הלכה. אני אלך אליה. הנה עדי, מה אליי? חזק, 1, 2. נמשיכי, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. W לעדי רומנו המלכה. W. זה סרטון ארוך מאוד מארגן צ'אט. איזה ספורט את רוצה עוד לעשות עדי? שוב את זה? נמשיכי. אתם רואים את עדי? איך היא מדבשת. לא נורא. נמשיכי. לאן את רוצה ללכת עדי? לכאן? את רוצה שוב ספורט? תעשי. הנה הצ'אט רואה אותך עדי. אבל לא רואה אותך עדי. תעשי ספורט. תמשיכי. לא נורא. העיקר חשוב זה הספורט עדי. אפשר לדבש, הלאה. לדבש, יופי. אני בינתיים הולך לחוף. לא איתי. אני הולך לעשות ספורט. כי הכי חשוב זה לעשות ספורט. מוכנים? קבלו את זה. רגע. תראו. שהיא תצלם אותי. שהיא עושה את שלה. עדי, בואי תצלמי אותי. הנה אני עושה ספורט, תראו אותה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. כל הכבוד עדי, כל הכבוד. 14, 15, 16, 18, 19, 20. תגיבו בתגובות אם זה 20. כל הכבוד. W לעדי רומנו המלכה. W לעדי המלכה. תשמעו עכשיו פה W בצ'אט. אני רוצה לשמוע פה W בצ'אט. רק W בצ'אט. רק W בצ'אט.
רק W בצ'אט. רק W בצ'אט. לאן הולכת? רגע, חכי לי. זה קשה מדי. זה קשה. תעשה את זה. אני לא רוצה. בוא, נהיה קור, אימא'לה. סקור. יאללה, בואי, רוצי. תצאי. רגע, באמת שנלד עם הסרטון, אלה כרגע סרטון בעלה, ואני אתראה בסרטון הבא. נפתח מעטפת סוסים, ואחרי זה נשחק כדורגל. בהתחלה השעון בוא, נצחה את עזרתך. אוקיי. אוקיי. נצחה את עזרתי. בוא נפתח. אוקיי, בוא נפתח. זה פתיחה, יואו. איך אני מתרגש. אני הכנתי זה. אומייגאד. זה פתיחה. יואו. תראו, אבא, מה יש פה? מעטפת דברים. אוקיי, מעטפת נפתח את הדברים. וואו, אוקיי. בוא נפתח. מגניב, אוקיי. בואו נפתח את המעטפה. זה גם דבק, יפה, בוא'נה. טוב. בוא נראה מה יש פה. אוקיי, בואו נראה מה יש פה. זה כמו מעטפה כמו בדואר. כשמזמינים דואר, נבנים משלוח או חבילה. תראו מה זה, הסוס. כי זה מעטפת סוסים. עצמו. סוס זה כמו דבר חי שגודל פה בבית. ואני רוכבת על סוסים. בחווה. לא. בוא נשאל בחדר של עדי. אוקיי, זה הקלף של עדי. יש פה את מכבי חיפה. יש פה את ליגת העל, ישראל. וב-98 עדי רומנו. באנגלית כתוב. זה כל הדברים של עדי. זה כל השאר. קופת חיסכון יש לה פה. יש לה פה ארנב. הנה השעון שלה. והציצים הירוקים והיפים של מכבי חיפה. הנה אמא שלי ועדי פה. בחוף הים. הנה. זה המגבת של עדי. זה המגבת שלה. שהיא מתנגבת איתה כל יום. וזה הדברים של עדי. זה 1. זה 2. זה 3. זה 4. זה הדברים של עדי. זה 5. כל הכפיות. כלי מטבח. זה סתם כלי מטבח. זה סתם. כדי רצתה אותו ליום הולדת. רגע, הנה האור. שלום צ'אט. אני מראה לכם שוב. זה השירותים של אמא שלי במקלחת. אני מראה לכם את זה שוב. זה העלים הירוקים של מכבי. הנה כל מיני חיטות פה. שעורה. הנה הכלי הזה. פח. הנה כל העריכות הטובים. הנה כל העריכות הטובים. רגע, נשים אותו בלייב. בוא נריח. וואלה, לא מריח כלום. וואלה, איך טוב. וואו, איזה ריח טוב. איזה ריח. וואו, איזה ריח טוב, אימא'לה. וואו, איזה ריח טוב. וואו, אני בלב, איזה ריח טוב יש פה, וואו. זה השירותים, אני אומר לכם שוב. זה השירותים, זה המגבות. זה משפחת רומנו. תראו כל התמונת פה. שאני לא אשכח. תראו איזה יופי. הנה עלים ירוקים. הנה כל הנרות הכתומים והיפים. הנה כל הריחות והנה כל הנרות. זה עלי ירוק. זה החדר שלי. כמו שאתם רואים, הנה הטלוויזיה. ופה אני רואה טלוויזיה. יש לי פה פיפה. זה כל הדברים שלי פה. נראה לכם. זה הגרביים שלי. יום בוקר, יום בערב. זה תחתונים. זה הבגדי צלילים שלי. זה כל מיני צבעים של מכבי חיפה. והחולצה.
זה המחשב שלי שאני משתמש כל יום בערב. תראו את המחשב. הנה המצלמה. הנה כמו שרואים, אני פותח פה לייב עוד מעט. בעוד 7 דקות. אני פותח לייב של קריירה חדשה. אצל של רומנו. FC. שבדיוק פה מזגן על חימום. כיכר בחוץ. 26 מעלות, אוקיי. נחזיר את הקטשופ. רגע, נחזיר את זה. נחזיר את הקטשופ. בואי איתי להחזיר את הקטשופ בלייב. אוקיי. בואו נחזיר. אוי, טעות שלי. בואו נחזיר את זה. אני מקרר. בואו נחזיר. החזרנו. תראו איזה אוכל יש פה, תראו. כל יום אמא מכינה לנו אוכל, תראו איזה יופי. איזה אוכל. תודה ימוש. תודה על האוכל, אוהב אותך. אוקיי, זה כל הירוקים. זה העוגיות. נפתח לכם רגע. זה אלקטרו. שהוא מחמם צ'יפס, כל מיני, לא יודע מה. הנה התזונה של ליליאן. הנה התזונה לליאן. הנה התזונה שלה פה. והנה עליה הירוק. וזהו. 8 שעות בחדר של ההורים שלי. אוקיי. זה החדר של ההורים שלי. היי צ'אט. זה קישוט לבית. כמו שאתם רואים, יש פה עוד קישוט לבית. תראו, יש פה דלת פתוחה, לא יודע מי פתח אותה. והנה הטלוויזיה שאמא קנתה ושווי 100 שקל לטלוויזיה באינטרנט. בואו נראה לכם את החדר של עדי, בואו נראה לכם. זה כל הדברים של עדי פה, הנה המיטה שלה. הנה המיטה של עדי. זה השעון של מכבי חיפה. שמעו את הרעש. אוקיי. זה הרעש שהיה מקודם. זה המזגן. זה של המזגן. זה הבובה של עדי. זה המיטה של עדי. הסמיכות פה. והנה הטלפון של עדי שנשברה לה. תראו, רגע. הנה, פתחתי את הטלפון עכשיו בשעה 22:14. נמשיך לצלם גם בלילה, כי יש לי הרבה תכנים לעשות לכם היום. זה ארון בגדים של עדי. כמו שאתם רואים, אני אפתח עוד ארון. רגע, אפתח אותו בלייב. קדם צ'אט שלי, המיוחד. זה כל הבגדים, זה כל הבגדים. עם אני רומנו ועם רומנו. אוקיי, בואו נראה איפה אני מסתתרת. אולי היא מסתתרת בחדר שלה, בואו נראה ונבדוק. בואו נראה. טוב, היא לא פה. אני לא מוצא אותה פה. בואו נראה. אולי מתחבאת אצלי בחדר. בואו נראה. טוב, גם לא פה בחדר שלי. מוזר. איפה היא יכולה עוד להיות? אולי בחדר כביסה? טוב, זה לא פה בחדר כביסה, אוקיי, אני לא רואה פה אף אחד. אוקיי, לא בחדר כביסה. בדקתי בכל החדרים. אוקיי, הזון הבא נסגר בעוד 3 שניות. הזון נסגר בעוד 3 שעות. הזון נסגר בעוד 3, 2, 1. עדי צימה במחבוא, הזון נסגר. עדי צימה במחבוא, הזון נסגר. אוקיי, הזון הבא שהולך להיות פה זה פה במקום הזה. הזון שהולך להיות פה זה רק פה במקום הזה. מה? הזון הולך להיות רק פה. מה זה זון? זון זה כמו להסתתר או פה או שם. הזון הבא שהולך להיות פה זה פה. אתה הולך להתחבא פה? כן. אוקיי. אני
כבר ידע איפה אתה תהיה. ממש. מאחורי הווילון. ממש למאחורי הווילון. 1, 2, 3, השקעתי. כן, בואו. אוקיי. הנה, אנחנו נתחבט. בואו, פשוט, אוקיי. בואו, רגע. אוקיי, הופה. קצ'י. אסור לי לראות שאני פה. אני מתחבא ממש פה. סוף שקט. אני בזון פה, בצד השני של הגן. וואי, עכשיו רצתי קילומטר מהבית. וואי, מלא. הנה אוויר רגע. אוקיי. אשכרה אני מתחבא טוב. אוקיי. אני רואה שאני נמצאתי בחמש הקרוב. אני מאוד מקווה שנמצאתי פה בגן, כי האמת הזו נסגר מתישהו פה בגן, ונלך להיות בזון הבא, שזה למעלה. נלך להיות בזון למעלה, רק שדי לא תמצא אותי. פליז, שדי לא תמצא אותי. וואו, איזה לחץ מותח, אימא'לה. תשמיע קול. מצאת אותי, בואי, התחממתי ממש טוב, בואי, זה היה כיוון טוב. אני רואה. מה? עיני של שמות, שט. זה בסה. וואי, התחממתי ממש טוב. הזון הבא שנמצא הוא רק למעלה. אנחנו על בזון הלמעלה, בקומה העליונה. הזון שנכנס בקומה העליונה צריך להיות רק פה, במקום הזה. או בחוץ או למעלה. עדי, הזון נסגר גם בגן וגם בבית. את צריכה להיות רק במקום הזה. לא. מותר בכל הרחבות. הזון הבא זה הולך להיות רק למטה. לא, מותר בכל הרחבות. טוב, יאללה, בכל הרחבות. אוקיי. אני סופר? כן. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20. מי שעומד בכל בצדדיי או עומד 1, 2, 3. אוקיי, עדי, אני למצוא אותך. טוב, גם לא פה, בוא נמצא אותך. טוב, גם לא פה, אני לא מסתדרת פה, אוקיי? מותר להתחמות בזון רק פה, למעלה. שאני לא אראה אף אחד, ראיתי את עדי איפה שמתחבא, איפה שנעלה וילון. טוב, אני גם לא פה. מה, אני מתחבא טוב? מה אני ששומעות של? אני מתחבא בחדר של ההורים, בוא נראה. מלא תור. טוב, אולי בחדר של אמא שלי? לא, מצאתי, אוקיי. אולי מתחת לשמחה? לא. אוקיי, אולי פה? לא מצאתי, אוקיי. אוקיי, 3, 2, 1. טוב, עדי, נגמר הזמן. תצאי. נגמר הזמן, עדי, צאי. נגמר הזמן, ניצחת. צאי, יכולה לצאת. איך הסתדרת? בוא'נה. לא, יכולה לצאת. קודשי, יכולה לצאת, יאללה. אוקיי, מי סופר?
אני? יאללה, רגע, חכי. הופה, אוקיי. 3. מי סופר? מה, שוב אני? לא, את סופרת. לא היה לי מחבור. טוב, נו, יאללה, נו. מההתחלה. מי חדש? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20. מי שעומד מאחורי המסדי או עומד 1, 2, 3. אוקיי. בואו נמצא את עדי בחוץ. הנה אני התחבא למקום כלשהו. זה נראה לי בזון למעלה, שאני טועה. אוקיי, בואו נפע עדי. מה מתחילים לחפש? אוקיי. זה נראה לי בזון הזה. נראה לי אני מתקרב. אוי, מה? מה? אוקיי. ראיתי משהו מפחיד, אבל נורא. אני נראה לי מתקרב, אוקיי. נראה לי מתקרב טוב, זה לא פה, אוקיי. אוקיי, זה גם לא בזון הזה. אוקיי. זה גם לא בזון הזה, אוקיי. 3, 2, 1. אוקיי, עדי נגמר הזמן, עדי, צי! עדי נגמר הזמן, צי! צי מהמחבר, נגמר הזמן, עדי! 3, 2, 1, עדי, את יכולה לצאת, עדי! עדי, את יכולה לצאת מהמחבר שלך, צי! עדי, ניצחת, עדי! נגמר לך הזמן, עדי! ועוד 3, 2, 1. עדי, תצאי מהמחבר! עדי! מעניין איפה אני מתחבא. בואו נראה. טוב, הנה אתה החוצה. גם לא פה בגן, אוקיי. בואו נעלה למעלה. אוקיי. הזול נסגר, עדי! את יכולה לצאת, עדי, צי! הזול נסגר, צי, עדי! יאללה, הזול נסגר בעוד 5 דקות. אני לא טועה אם הוא נסגר או לא. אם מתכננים למישהו אחרת. או לסיים את המשחק, או לעשות ספיישל שלם של מחמם. אני טועה אם זה נסגר או לא. בואו נראה איפה עדי. עדי! עדי, את יכולה לצאת, עדי! צי, עדי! עדי, ניצח, צי! בואו נראה איפה עדי. מה? איפה היית? בואי, גאונה. בסופר. אז אתה עוד פעם סופר, לא, אין לי כוח. לא, כי אתה לא מצאת אותי, אתה חייב לספור. כן, נו, יאללה. מי חדש? עדי, כמה לספור? 20, יאללה, בשנה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20. מי שעומד מחוז די או עומד 1, 2, 3. אוקיי, עדי, אני למצוא אותך, עדי. let's go. אני הולך לחפש את עדי. טוב, נראה לי שהיא בזון איפשהו בחוץ. עדי, אתה מסתדרת איפשהו בחוץ. בואו נראה. אולי זה בזון למטה? בואו נראה. בואו נראה לחפש בזון שלא היינו. בואו נראה איפה הזון הזה. בואו נראה איפה הזון. אוקיי, עדי גם לא פה בגן. אוקיי. טוב, גם נצא החוצה. מוזר. אוקיי, הזון הזה נזכר. לפני מתחבט, בואו נראה. זה נראה לי קרוב הזון של עדי. אפשר לצאת תרופות? רגע. בואו נראה אם אני בזון הקרוב של עדי, בואו נראה. בואו נראה איפה עדי. זה נראה לי איפשהו פה, מתחבט. אני לא יודע איפה עדי. טוב, אני גם לא מוצא אותה פה, אוקיי.
עדי! 3, 2, 1, עדי, תצאי החוצה! עדי, נגמר לך זמן, עדי! הזמן נסגר, עדי! עדי, הזמן נסגר, עדי, צאי החוצה, עדי! עדי, את יכולה לצאת, עדי! צאי, עדי, צאי! ניצחת, עדי! בואי, עכשיו נתן אותה! הזמן נסגר, עדי! הייתי בחוץ איפשהו. מה? ראיתי אותך כל הזמן. איפה? איפה ראית אותי? ראיתי אותך. אוקיי, מה, איפה? תראי לי, איפה איפה הייתי? שבגן. וואי, יואו, איך לא ראיתי? יואו, איך לא ראיתי איזה מוזר זה? השקעתי בגן! יואו, עדי, איפה התחבאת? בגן. מה? לא רואה. רגע, עדי, ספר איפה התחבאת מקודם? בגן, למטה. רגע, אבל איפה? בצד? בצד אני לא הימני מגלה. או בצד? אני לא מגלה. אוקיי. טוב, אז זה נסגר. אבל רק אומרת, עברת ממש לידי. וואי. נכון, עברתי ממש לידך. במקום הראשון. רואה את זה בסרטון, במקום איפה של שהיית הזון. בראשון. במקום של הזון, נכון. אז חבר'ה, אני מקווה יכול להיות שילדים... שאני אתחבא שם עוד פעם. אז חברים, אני מקווה ששבתם לסרטון, תנו להיכנס לסרטון, ואם נגיע ל-100K בסרטון הזה, וגם שתשלח לי את הסרטון. נתראה בסרטון הבא, יאללה, ביי. צ'או. ביי צ'אט. תראו, הנה ניבי. שלום ניבי. שלום. חיים שלי את. היי חיים שלי ניבי. חיים שלי את. מה זה? היי? מה זה? היי. היי. ניבי. קוראים לך ניבו, ניבו, ניבו. ניבו, ניבו, כן, ניבו. היי? אבא. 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 חיים שלי בו, חיים שלי. יופי שלי את. רגע, תראו את ניבי, רגע. ניבי. רגע, תראו את ניבי. תראו את ניבי. רגע. ניבי. הופה. תראו את ניבי. רגע, רגע, עדי, תגיד שלום לבלוג. היי, טוב, ניבי. ניבי. תגיד שלום. תגיד שלום ניבי. היי. הנה עדי, הנה ניבי. הנה אני, שון. ניבו, היי. קוקו. קוקו. קוקו, מה זה? בוא נבוא למשחק. היי. בוא נראה, מה הייתי לשחק? בוא נראה. היי, זה שתיים. היי, מה זה? היי, מה זה? היי. היי, קוקו, היי. מה זה? היי. היי. היי, מה זה? היפופוטם? מה זה היפופוטם? מה זה? דוב. תגידי דוב. דוב. היי. 1, 2, דוב. לא יכולת. ניבי! חיים שלי את, יפה שלי את. זאת אני, זאת ניבי וזה אני. ניב, לא ניב. ניב, ניב, ניב. טוב, 1, Завтра придет какая-то новая. Сегодня была какая-то новая. 2, Одно. 3. היי, היפופוטם. ניבי, היפופוטם. ניבי, היפופוטם. Завтра придет сюда какая-то новенькая. היפופוטם. מה זה היפופוטם? וואי. Let's go. Больше. Это не моя работа. Я вообще не работаю. ניבי. как раньше. היי. 1. Я сколько делала,
Свои дела, что не надо делать, я не успеваю, потому что я работаю. תראי. Ну, 1, мою работу. 2, А это сегодня 1, болезнь, 2, жопа болит, голова болит. 3, Это да, 4, это да, 5, הנה היפופוטם, ביבי. הנה היפופוטם. חיים שלי, היי, На целый день тяжело найти. ביבי. Может быть, Нет, я Не, не не, знаю, хрень себе. никто не хочет. Я уже Я почему? Ку-ку, Вот. ку-ку, эй, ку-ку, ку-ку, эй. Ку-ку, эй, ку-ку. Шалом, шалом. возможно, Эй, ку-ку, шалом. Эй, шалом. Такая. надумал, оказывается, я бы ты будешь продавать полностью. Сразу Биби, хватит биби. да, возможно, איפה שלי? приобретение еще איפה שלי? двух איפה שלי? А вот я быстрее. מי זה? זה סרטון? זה סרטון? זה מצלמה? הנה מצלמה. מצלמה. היי, קוקו. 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 היי, קוקו. היי, קוקו. היי. היי, קוקו. בום. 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 חיים שלי. בום. היי. קוקו. שלום. שלום מצלמה. שלום. שלום. שלום, שלום, שלום. Это да, оценил, потому что как бы Олег, ты где же влог? агент. Ты שלום, באמת. חיים שלי, ליבי. אתה יודע משחק הזה? שחקי. נראה. 1, 2, 3. נראה. דוב. איפה, פה. גם. פה, גם. פה, גם. פה, גם. 1, 2. 1, 2. נראה. הופה. הופה, לך. פלח, פלח. 1, 2, נראה. 2. 1, 2. Ты пойдешь с нами в школу? 1, 2. 1, 2. Делай Что? интернет, когда Я тебе не надо. могу сейчас оставить. 1, Сейчас они 1, 2. 1, 2. דורך. פה, עם פה. 1, 2. Когда 1, сидишь, 2. הופ, ты Знаете? взвешиваешь, Я? ביבי. да? Тихо, читай. Войне. Нет, я их 1, поищу. 2. רגע, Я поищу их, и что-то я просто דורך. у меня где-то в Эй. комнате. זה 1, זה 2, זה 3, זה 4. זה 1, זה 2, זה 3, זה 4. שלום ביבי, שלום. שלום ביבי, שלום. שלום ביבי, הופ. שלום ביבי, שלום. שלום ביבי. А она что думает? Задаешь? Молодец. היי, Да, проходит, бросает. Ты же היי, בוא. 1, 2, 1, 2. Нету. 1, 2, 9. 1, 2, 3. היי, דורך ביבי. דורך ביבי. דורך. 1, 2. היי, אני לא אתקדם ביבי. חיים שלי. אמא, אני צריכה לצאת.
אחד, שתיים. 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 מה זה? מה זה? אחד, שתיים, שלוש. אחד, שתיים, שלוש. אחד, שתיים, שלוש. ארבע. דיבי. דיבי. קוקו. קוקו דיבי. קוקו. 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 איפה שלי? איפה? איפה שלי? דיבי. היי, מה זה? היי, בום בום בום. טרח. בום בום בום. טרח. היי, קוקו. קוקו. בו. בו. בוכתלה. בוכתה. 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 רגע, בואו נצחיק אותה, רגע. בו. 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 היי, יפה שלי. הילדה הזאת. הילדה הזאת. הילדה הזאת. הילדה הזאת. היי! קוקו! היי! חיי שלי. לברית. לבריאות. היי! ביבי, שלום. היי! חיים של הביבי. אחלה שבדוזה הזאת, אני אוכל אותך. שלום ביבי, היי, מה את אוכלת? שלום. היי. אחד, שתיים, בשעה. עברו. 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 אחת, שתיים, בשעה. עברו. אחת, שתיים, בשעה. בו. תעזוב, תעזבי אותה. בוכתה. יאללה ביי. התרבצת לבא. יאללה ביי. רומנו ועדי הצלמת שלנו. יאללה. תחזיקי. תחזיקי ככה עדי. אני באחריי.
שון יורד גשם. בואי עדי, נכון. שון יורד גשם, אני חוזרת. יורד גשם, אני חוזרת. לא יורד גשם, אני חוזרת. יורד עכשיו גשם, אז בואי איתנו. עדי, בואי, יורד גשם, עדי. נבוא בסרטון. אני סרטון שלי. אני כבר באנשים. הנה אמא שלי. הנה אנה. סרטון שלי, יאללה ביי. בחדר של ליאן. אוקיי, החדר של ליאן מבולגן. זה המיטה, זה האיפור שלה, זה כל הבגדים, הנעליים. זה התמונות. זה התמונות, כמו שאתם רואים, למעלה. זה תמונות של משפחת רומנו. זה השירותים של הילדים. זה השירותים. כמו שאתם רואים, זה השירותים, זה המחמם למעלה. כמו שאתם רואים, זה המחמם. זה אור. זה אור למעלה. זה המקלחת של הילדים. זה הברז, אפשר להדליק פה, תראו איזה יופי. איזה רעש מלא. טוב, נסגור את המים. זה המיטה של ההורים. זה המיטה של ההורים. של אמא. זה המיטה של אמא שלי. פה ישנה, בקרית הזאת. יש פה חלון פתוח. יש פה בגדים. יש פה הרבה בגדים. כמו שאתם רואים. יש פה הרבה בגדים. תראו איזה יופי. הנה המקלחת של אמא שלי. תראו איזה יופי. זה הפן, כמו שאתם רואים, זה הפן. תראו, יש לי גם פה כיפה. תראו איזה יופי. יש לי גם כיפה על הראש. אתם לא שמים לב בכלל. זה המיטה של אמא שלי, תראו איזה יופי. נעשה לכם מונטאז'. תראו איזה יופי. זה המזגן. זה המזגן כמו שאתם רואים. זה החלון ששם ממול. בואו נראה לכם את האור. זה האור. זה האור הלבן. זה כל הבגדים של אמא שלי. זה הלגו. זה המתנה לאמא שלי. שלום. שלום צ'אט. תראו את הכיפה, שלום. תראו את הכיפה צ'אט. אימא'לה. זה הספרים פה. זה הספרים. זה החלון. זה הלבן. זה הקישוט לבית, לחדר של אמא שלי. יש פה הרבה קישוט, יש פה את זה. אפילו את זה, אפילו את זה. יש פה גם תמונה, בואו נראה לכם. יש פה תמונה, אחת היפות. יחד עם האור. תראו איזה יופי, זה הולך יחד. יש פה עוד קישוט לבית, תראו 1, 2. יש פה הרבה קישוטים לבית. תראו את הצמחים פה למטה, 1. כמו שאתם רואים, 1, 2. 1, 2, תראו איזה יופי. 1, 2. 1, 2. ונראה לכם את החדר של עדי. זה החדר של עדי, כמו שאתם רואים. זה החדר של עדי פה. פה עדי שלה דרך כלל. זה הדברים שלה, כמו שאתם רואים. תגידי שלנו לסרטון. זה החלוק של עדי. שהיא מתקלחת כל יום. זה החדר. כמו שאתם ודאי יודעים, זה המקלט שלנו. להזקות ולבומים. כמו שאתם שמים לב, זה הכביסה. זה הכביסה. זה הכביסה מהמון דברים פה. בואו נשמע לך דרך.
פה, זה מה שמתאפק בזה. יש פה את כל הבגדים שלנו, את הכובעים, תראו. זה הכובעים, תראו איזה יופי. זה כל הדברים. זה כל הדברים. שאתם רואים, זה הכביסה. וזה יופי. זה הברז. זה הברז. זה השירותים. אתם בטח ודאי יודעים, זה השירותים. הנה הכיפה שלי, שלום. שלום צ'אט. והיה לאמא שלי יום הולדת 41. זה השפה שלנו, כמו שאתם ודאי יודעים. זאת ליאן. פה כל שולחנות האוכל. והכיסאות האוכל, ויאללה, ונתראה בסרטון הבא. אבא שפות קשות. יאללה ביי. אביה, זה טלוויזיה, ויאללה, ביי. נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי. השתיתי חול הקסם. נכון זה חול? אני אראה לכם. נכון זה חול? נכון זה חול? זה כמו זה. זה כמו זה. נכון זה חול? עכשיו אני אגיד לכם למה זה חול הקסם. עכשיו תראו למה זה חול הקסם. אתם רואים את זה? זה אותו דבר כמו סגול. עכשיו אתם תראו למה קוראים לזה חול הקסם. למה? כי תראו. זה כמו סליים כזה, רק בנמתח. אגב, צ'אט, זה יהיה סרטון ראשון של עדי, זה יהיה סרטון השני של עדי, זה יהיה סרטון שלה עכשיו, זה יהיה סרטון שלה עכשיו של חול הקסם. חול הקסם. ותגיבו, תהי ועדי רומנו בצ'אט, בגלל זה קוראים לזה חול הקסם. אני אראה לכם מה זה לא חול הקסם. זה כבר לא חול הקסם. ואגב, זה יהיה סרטון ארוך מאוד מארגן צ'אט. עכשיו תראו, זה כבר לא חול הקסם. למה? כי זה לא נמתחי. אני אראה לכם מה אפשר לעשות עם חול רגיל שהוא כיף. יש לי פה כל מיני כפיות. אני אקח. תראו ומה אפשר לעשות. נראה לכם מה אפשר לעשות עם חול רגיל. נכון, מיליתי את זה? אפשר לעשות את זה האמת גם עם חול הקסם. עכשיו אני אראה לכם מה יצרתי. אני חושבת שזה יתפרק, נראה לי עדיף לעשות את זה עם חול הקסם. כן, עדיף לעשות את זה עם חול הקסם. אני אכין מזה עוגה עם חול הקסם. זה הכי טוב חול הקסם. עם חול הקסם אפשר לעשות מלא דברים, למתוח. טוב. אני אשים פה. הנה תראו. עכשיו אני רק יכולה להציב וזהו. תראו איזה מהמם זה. עכשיו הולך להרס לי עוגה ירוקה. כי עוגה ירוקה זה קי. וואי, תראו איך זה נראה. בגלל זה קוראים לזה חול הקסם. למה? כי אפשר לעשות איתו כזה. תראו. אני חול שנמתח. אומייגאד. תראו איך זה נראה.
אומייגאד. עכשיו נבחרת חול המטופש. אני קורא לזה חול מטופש. כי הוא באמת מטופש. לא כבר. יש לי קולקול שלי. טוב, אני חייבת מפה כבר לסוף למוצאתי חול הזה. זה סרטון של עדי, הסרטון השני שלה. זה כבר סרטון האלף שלי. זה כבר סרטון האלף שלה. אני לא רואה אותך, אופה. טוב, עדיף לשחק עם חול הקסם. כל הקסם, וואו. הוא יותר טוב מהחול. למה? כי הוא יכול לסוף הכל. וואי. גם זה חול הקסם כי כתוב חול הקסם, וגם העטיפה של הרוק כתוב חול קסם. בואו נראה את זה במקסטוק. נראה לכם, זה חול קסם יותר, זה גם חול קסם מגניב, אבל שונה. עם החול קסם הסגול אפשר לעשות את זה. ואפשר לעשות את זה. זה תמיד גושים ונעים. שדרך אגב, העליתי לכם סרטון של סבתא שלי בארץ, היא חזרה סוף סוף לארץ, וזה עוד 175 ימים. וזה יוצא ב-2027. ב-2027, אז תתכוננו, 2027. ואנחנו רק ב-2025. זה סרטון של עדי, אז תראו חלק מהסרטון שלה. לכו תירשמו לערוץ, ככה ומהר, חול סגול חול הקסם נראה. אז תגידי לנו להירשם לערוץ, דחוף. תירשמו לערוץ אם אתם רוצים לקבל מאיתנו מתנה של חול הקסם. תגידו W בצ'אט. כן, מי שירצה הוא יבחר איזה. או את הירוק המגניב, או את הסגול הנעים. רק שהוא לא כזה נעים, אבל הוא מתפוררי, כאילו כזה בגושים. שתגיבו, חול הקסם. שתגיבו אותי אם אני רומנו בצ'אט, תגיבו אותי אם אני רומנו תראו את בצ'אט. הסגול, איזה מהמם הוא. וגם האלה הם לא נופלים לרצפה. חול בצק נופל בקלות. וואו. הנה, שון, תראה את ההבדלים, אתה רואה את זה? כן, רואה את זה. אוי לא, ראית מה ההבדלים? כן ראיתי. בוא נראה אם נעשה אותו דבר בכפית עם הסגול. בואו נראה מה יקרה לזה. וואי, יש לזה ריח של פטל. בוא נראה מה יקרה. נהפוך. בואו נראה מה יקרה. יצא גושים, כביכול גושים. אני אראה לכם מה קורה עם הירוק. עכשיו שון, תראה מה קורה עם הירוק. W בצ'אט, תגיבו אותי אם אני רומנו בצ'אט. תגיבו אותי אם אני רומנו בצ'אט. אני רוצה לשמוע אותי אם אני רומנו בצ'אט. אני תגידי להם, נכתבתי אם אני רומנו בצ'אט. תכתבו אותי אם אני רומנו בצ'אט. עכשיו תראו מה קורה עם הירוק. נכון, עשיתי את הירוק. תראו מה קורה, איזה כיף זה. תראו איזה טוב זה הירוק. אני מציעה לכם לבחור את הירוק, כי הוא הכי טוב. נכון. וגם זה מכבי חיפה. מי לא אוהב את המכבי חיפה הזה? כן. כולם אוהדים במכבי חיפה. לא, בכיתה שלי כולם אוהדים מכבי תל אביב. איך זה מכבי תל אביב? איכסה.
גועל נפש. מכבי חיפה. מכבי חיפה. החברים של עדי, אין מכבי תל אביב, זה איכסה פיכסה, זה סתם משחק מאפן, ותהיו רק מכבי חיפה. תכתבו טים מכבי חיפה. כן, תכתבו טים מכבי חיפה בצ'אט. ולא טים מכבי תל אביב. אם אתם כותבים טים מכבי תל אביב, אני מביא לכם את החול הנוזלי ושופכת עליכם הכל. שאני באה אליכם ולהביא לכם או את זה או את זה, ואתם אמרתם טים מכבי תל אביב, לא כדאי לכם. לא כדאי לכם להתעסק עם עדי. תכתבו עכשיו טים מכבי חיפה בצ'אט. רק טים מכבי חיפה בצ'אט. וגם טים עדי רומנו בצ'אט, תכתבו. אם לא, שאני אביא לכם את המתנות האלה, אני אקח גם את החול הזה ואשפוך עליכם את הכל ככה על הראש. מכבי תל אביב, איכסה פיכסה. זה משחק מאפן. תראו רק מכבי חיפה. בשביל הירוקים. זה בשביל הספורט. נכון. תראו איזה טוב זה הסליים הזה. כי זה... הצהוב, יש לנו גם צהוב, אבל הוא חול מלוכלך. לא כדאי לכם להתעסק איתי. אני קשוחה. אוי, שון, תקרא לסבתא. אוקיי, רגע. אוי. תקרא לסבתא. תמשיכי, עדי. טוב. תגיד לסבתא שהיא תבוא לפה כי אני צריכה להגיד לה משהו. אוקיי. סבתוש, אני צריכה שתכיני לי אוכל, אני רעבה. חזרנו אליכם. אומייגאד. יו, מי מלא. אמרתי לכם שכדאי לכם את הסליים הירוק. מי שאומר מכבי חיפה, אם אתם אומרים מכבי תל אביב ופועל מכבי חיפה, אני זורק לכם את החול הנוזלי על הפרצוף, ואם לא דבק. אז כדאי לכם להתעסק עם עדי רומנו. לא כדאי לכם להתעסק איתם. יותר מדי חזקה. בשבילכם. פעם אחת הרבצתי לאבא. תגיבו טים מכבי חיפה, תגיבו עכשיו טים מכבי חיפה בצ'אט. ותגיבו אם לא, טים עדי רומנו בצ'אט. אני אשפך עליכם דלי ענק של חול. שמעתם צ'אט? מכבי תל אביב זה איכסה פיכסה. נשלח לכם את זה בערוץ וואטסאפ שלי. תכתבו עדי רומנו המושלמת ותמצאו את הערוץ וואטסאפ שלי. יהיה בו קישור של הוואטסאפ שלה. וכדי שתעקבו אחריי בוואטסאפ. כדאי לכם לעקוב, זה ממש שווה, ואתם תקבלו שם הרבה פרסים שווים, ואני נכתוב לכם בקבוצה, שהיא עושה משהו בקבוצה עצמה. יהיה בטח קבוצה משלה. וכמה עוקבים יש לך בוואטסאפ? עוד מעט יש לי 7 ועוד מעט 8. כי אור אמורה לעקוב אחריי ושכחה, אני אזכיר לה. תראו איזה חול דוד, זה הירוק. ירוק של מכבי חיפה. איזה מזל שהירוק זה הכי טוב. הירוק הכי טוב, זה הכי טוב. כן, זה הכי טוב. אם זה היה צהוב הכי טוב, הייתי גמורה. אם היה כחול הכי טוב, הייתי גם גמורה. תראו את היד שלי. ירוק של מכבי חיפה. בסוף אני אהפוך לענק הירוק, מה זה? תגיבו טים עדי רומנו, תגיבו טים מכבי חיפה בצ'אט. אני אשים עליי את הזה, ואז אני אהיה כאילו אני ירוקה. אומייגאד, איזה ירוקה. אומייגאד.
את ירוקה, אני. כאילו יש לי גבס ירוק על היד. אני נפל לך. יש לי רעיון. עכשיו תראה מה אני הולכת לעשות. איזה מזל שהיה לי רעיון גאוני. אני עושה את כל הירוק. נשים פה. דרך אגב, אנחנו נמצאים עכשיו אצל סבתא. אנחנו עכשיו נמצאים אצל סבתא. בבית של סבתא. היא בית אחד מעלינו. זה היה פעם גן של אמא שלי. נכון, ובגלל שסבתא רק אתמול חזרה מרוסיה, אז נתנו לה את הבית הזה. כאילו זה היה הגן של שושי, אבל זה הגן גם שלנו. והגענו לה מיטה, הגענו לה כאן. עכשיו תראו. צ'אט, אז תנו פה בלייק ותרשמו לערוץ. מה הם צריכים לעשות כדי להירשם לערוץ? תראו מה אני הולכת לעשות. תגידי לי להירשם עכשיו לערוץ. תירשמו עכשיו. תרשמו עכשיו לערוץ היוטיוב שלי. תרשמו. אוקיי, עכשיו אני אראה לכם מה אני עושה, כדי שיהיה לי כמו עוגה. תראו, רק אני צריכה לאשר את זה האמת. חבר'ה, זה באמת נראה כמו עוגה. אולי אני אכין ספגטי? תראו איך זה נראה. זה נראה כמו עוגה. אולי אני אוסיף את הפצפוצים מהסגול, כי הם נדבקים ביחד. אני שתרן. בואי נעשה קבוצה, אני ואת, ונגיד בקבוצה שלך, היי, מדבר כאן צ'אט רומנו, היום עולה סרטון מיוחד של עדי. מה את חושבת? מה את חושבת שנפתח ביחד ערוץ? מה את אומרת? טוב. אז תפתחי עכשיו ערוץ משלנו. אני לא יכולה. אני לא יודעת. אני לא יודעת איך עושים. תראו. יש לזה רך פשוט של ענבים. תראו מה אני הכינה. איזה יצירתיות. וואו. יש לי רעיון איך אני אעשה, כאילו אני חותכת את זה עם סכין. לא, זה לא רעיון טוב, אז אני צריכה להוריד את הפצפוצים. עכשיו אני אראה לכם. תראו, זה כמו סכין. בואו נחתוך, אני אתן חתיכה לטום. זה סרטון ארוך מאוד מהרגיל צ'אט. זה סרטון ארוך. אתה תמיד אומר את זה. אני יודע שאני אומר את זה כל פעם. אני חייב להפסיק. אני אתן לך חתיכה ממה שאני מכינה. אני חותכת את העוגה רק, ואז אני אתן לך. אוי, לתת לך חתיכה? מה אתם אומרים? ניתן לשון חתיכה? כן? טוב. יש כאלה שכתבו לא אבל יש כאלה שכתבו כן, אז אני אתן לו. אוי ויי. נרס לנו העוגה. טוב. אתם יודעים מה אפשר לעשות עם החול הירוק? אני אראה לכם מה אני עומדת להכין. ברזיל. אני כמו ענק הירוק עכשיו. אבל אני עומדת להיות אבא קלנדה. I'm with you, I'm with you, with this, you're there for me. Written, that's alright. Wanna best, it's wanna die. Eddie. Ma. Don't you like a baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. Oh my god. תראו איזה ירוק זה. תגיבו אותי ממכבי חיפה, תגיבו גם אותי עם עדי רומנו בתגובות. כולם נצפים אותי עם עדי רומנו בתגובות. וגם אותי עם מכבי חיפה. אולי נכין איזה לימון ירוק. לימון ירוק, רעיון טוב.
טוב, איזה רעיון יצאת? וואו. לא. נראה לך מה אני אכין. דבר ראשון, עיגול. הנה רואים אותך, עדי. עיגול. כאן. עיגול. אוי לא. וזה עיגול, עדי. נראה מכינה גלידה. גלידה של מכבי חיפה. גלידה של מכבי חיפה, זה רעיון. וואי, אני אראה לכם איך אני אכין גלידה. יש לי רעיון מטורף. מה הרעיון? תכף תראה. תראו, נשים פה הכל, חייב הכל, כי אז לא יצא לנו גלידה טובה. כי ככה מכינים גלידה. שנייה, איזה סרטון לאורך אנחנו מכינים לכם? איזה סרטון לאורך? חתיכות, כל פעם חתיכות. איזה סרטון ארוך אנחנו הולכים לערוך לכם סרטון ארוך. זה יהיה ספיישל של עדי רומנו, לכבוד 22 מנויים. עדי שתביני, יש לי 22 מנויים, שתביני. אומייגאד. אני מה מגיבה על 22 מנויים אצלי בערוץ? הסרטון הזה זה יהיה ספיישל, מיוחד. לכבוד 22 מנויים. אני אעשה לכם את הספיישל. זה יהיה פרק מיוחד מאוד. תראו איזה גלידה. עכשיו נשפוך את כל הוורוד. אימא'לה, כמעט ספחתי את הירוק. עכשיו נסדר את הכל. נסדר את הכל. עכשיו נראה לכם מה באמת הקטע האמיתי. עכשיו נסדר את הכל. תראו, הקטע האמיתי. שון, תסדר את הסגול, תסגור עם הזה, אוקיי? יופי. תסגור את זה, את הכתום. עכשיו, אני אראה לכם שיטה מטורפת כדי להכניס את הכל הירוק. אני אתארח אותי גם בספיישל כזה. אני אתארח אותי. עכשיו אספתי את הכל או הזה שלא. נשים פה. עכשיו תראו הרגע האמיתי. עכשיו צריכים לאסוף את כל הכפות. גם בוא שקופה. יש לנו את זה. תעצמו עיניים. של תעצום עיניים. אומייגאד, הפעלת. שיחת צ'אט. אני אראה לכם מה יצרנו. הוא גם מטורפת. תבקש מבבולה שתכין אוכל. אופסי. לא, טוב, אני מקווה שנהנתם מהספיישל. אני מאוד, אל תשכחו להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, אני חלק מהמשפחה. וזהו, מקווה שנהנתם מהספיישל. ביי.